נבוכדנצר חלם חלום שהוא ראה שחלילה יכולה להיות גזרה על מלכותו. הוא שאל את דניאל, מה אעשה כדי לבטל את הגזרות מעל המלכות שלי? אמר לו דניאל, תיתן צדקה ותחזיק את העניים. וכל עוד שתחזיק את העניים, לא תיפגע מלכותך. כתוב בספרי החסידות והמוסר לימוד גדול מאוד מהעצה שדניאל נתן לנבוכדנצר. צדקה תציל ממוות זה כפשוטו. ככל שאדם יותר מרבה לתת בצדקה, כל אחד, אחד המרבה, אחד הממית, מתחזק במצוות הצדקה, צריך לדעת, כי בשעה שאדם נותן צדקה, הוא מבטל מעל עצמו. גזרות רעות, קשיים, כל מיני הסתרות וצמצומים שהוא צריך לעבור, הצדקה כפשוטו מבטלת כל מיני דברים רעים שצריכים לעבור על האדם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.